פרשת השבוע, פרשת ויחי. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה. ויחי זה גימטריה 34. 17 שנה יוסף הצדיק היה עם אבא שלו עד שהוא נמכר. כמו שכתוב בפרשת וישב, יוסף בן 17 שנה היה רועה את אחיו בצאן. 17 שנה היו שנים טובות ליעקב אבינו. אחרי זה הוא נמכר. יעקב אבינו לא ראה אותו 22 שנה, עד שהוא ירד למצרים. במצרים יעקב חי 17 שנה. 17 ו-17, 34. אז השנים הטובות שהיו ליעקב אבינו זה ויחי יעקב. השנים הטובות זה גימטריה ויחי. זה ה-34. מה עם 14 שנה שהוא למד בשביל הערב? זה לפני שיוסף נולד. בסדר, גם כן שנים טובות. למה כאילו לא... לא, השנים שהוא היה עם יוסף. אבל נוסף, מה? אבל השנים הטובות, גם השנים טובות שיש לאדם, אז זה היה הרי יוסף, זיו היקונין שלו היה דומה לאבא שלו. את כל התורה שיעקב למד בבית שם ועבר, העביר ליוסף. גם שם הוא היה נוסע מעשר. מה? גם שם ברח מעשר. כן, אבל כשהוא למד אז הוא... שכח מהכל. זה ויחי יעקב בארץ מצרים. רש"י אומר, פרשה זו סתומה. פרשה זו סתומה. מה הכוונה פרשה זו סתומה? בספר תורה, בסוף פרשת ויגש, איפה שכתוב, ויאחזו בה ויפרו וירבו מאוד, אז הפרשה שמה, בספר תורה, זה מגיע באמצע העמוד. שם צריך להשאיר חלק, ולכתוב בשורה חדשה, ויחי יעקב. אבל במקום להשאיר שורה חלקה ולכתוב בשורה חדשה ויחי יעקב, כתוב ויחי שם באמצע. זה אומר שהפרשה הזאת סתומה. אבל זה בא ללמד אותנו שאתה יודע שאיפה שסתום שם ויחי יעקב. נכון, סתום בספר תורה, פרשה סתומה, אבל שם ויחי יעקב. תדע לך שגדלות, אדם מתגדל ואדם מצליח דווקא מתוך הניסיון. נתת לרעך הנס להתנוסס. כתוב אצל יהודה, יעקב אבינו מברך את יהודה, אתה יודוך אחיך. יהודה, אתה יודוך אחיך. מה היה עם יהודה? תראו. אחרי שיהודה מכר את, אמר לאחים, לכו ונמכרנו לישמעאלים. כתוב שהאחים, וירד יהודה מאת אחיו. הורידו מגדולתו. שלחו אותו. תראה איזה צער נגרם לאבא שלנו, והכל בגללך. מה יהודה הולך ועושה? יהודה הולך, מתחתן עם אישה, אשתו מתה, שני הילדים שלו מתים. יהודה לכאורה היה צריך ליפול ברוחו, והיה צריך להיות הכי למטה, בשפל המדרגה. תראה כמה צרות. הורידו אותו מגדולתו, הכל לא הולך לפי התוכנית. הכל לא... עוד קיר, ועוד קיר, ועוד קיר, ועוד קיר. וכתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לו, יהודה הלך להתעסק באורו של משיח. אחרי שנולד שלה, אז הוא אמר עד יגדל שלה בני, ואז הוא ייתן אותו לתמר, ומשלה, מתמר נולד הרי פרץ וזרח, ומהם נולד יוולד מלך המשיח. הם הרי השושלת של בית דוד. תראו שיהודה זה י' כ' ו' כ', עם דלת באמצע. מה זה אומר? יהודה, אתה יודוך אחיך. יעקב ברך את יהודה. מה הגדלות של יהודה? הגדלות של יהודה, שגם כשהוא בדלי דלות, או עם הדלת שלו, הוא דל, הורידו אותו מגדולתו. יש לו כל כך הרבה ניסיונות, אבל הוא מרגיש שיש לי יוד כ' ו' כ' איתי. אני מימין ומשמאל, אני מוקף בשם יוד כ' ו' כ', אני לא לבד. איפה שסתום שם ויחי. את זה יעקב רצה. מי שלא נופל ברוחו. נכון, נפלת. הורידו אותך מגדולתך. אז מה אתה עושה? תמשיך שם לנשום את כל הבוץ, תקום, תתרומם. נכון היה, עשה, מכרו, הלאה, תקום, תמשיך. זה יעקב הודה, אתה יודוך אחיך. זה גדלות. הכל לא הולך לפי התוכנית, תראה, סתום, הולך, אני נתקע מפה. יהוד כבב כאיתי, עם הדלות שלי. זה יהודה, אתה יודוך אחיך. גם תמר, הייתה לה כמנה טובה. יראת שלא ניתן לה לשאלה, נכון?
בא אצל יהודה. כן, אבל לתמר לא הייתה ניסיון הזה של יהודה, שלא הורידו אותה מגדולתה. היא באה אצל יהודה בשביל להביא את המשיח. עד כי יבוא, אל תקרא שלה, עד כי יבוא שילה. שילה, אחד מנשמות של המקרד זה שילה. נכון. אז זהו, היה להם מקוונה. ויקרבו ימי ישראל למות. אבל רש"י אומר, ויחי יעקב, לפי שכל זמן שיעקב אבינו היה חי, אז השעבוד עוד לא התחיל. כיוון שנפטר יעקב אבינו, נסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השעבוד. שהתחילו לשעבדם. אז כאן הראשונים שואלים כבר על רש"י. מה, זהו מה, אם יעקב אבינו נפטר, אז כבר התחילו לשעבד אותם? הרי כתוב, וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, כל זמן שאחד מהשבטים היה חי, עדיין לא התחיל השעבוד. אז מה זה שכתוב כאן שכשנפטר יעקב אבינו נסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השעבוד? זה בעלי התוספות שואלים את השאלה הזאת. רבנו עובדיה עם ברטנורה אומר שכשיעקב אבינו נפטר, אז התחילו להעביד אותם אבל עם כסף. בואו, תעבוד פה בבניין, תקבל כסף. אבל כשהאחרון של השבטים נפטר, אז כבר זה היה בחינם. ככה רבנו עובדיה עם ברטנורה אומר. אבל תשמעו איזה חידוש. הרי תשאל ככה, למה יעקב אבינו והאחים ירדו למצרים? כי היה רעב. יוסף אמר לו, רדע אל תעמוד, אני אפרנס אותך, אני אכלכל וכלכלתי אותך שם, כי עוד 5 שנים רעב, פן תברש אתה וביתך וכל אשר לך. מצוין. כשהם הגיעו למצרים, הרי פסק הרעב. למה הם לא חזרו בחזרה לארץ כנען? אז זה אני יכול להגיד, למה הם לא חזרו? כי יעקב אבינו כבר אדם מבוגר, בן 130, כבר, מה אתה, בן אדם זקן, עזוב אותו, תן לו מנוחה. טוב, אבל כשיעקב אבינו נפטר, הם עלו לקבור אותו בארץ ישראל, בארץ כנען. נו, אז כבר עליתם. בשביל מה אתם חוזרים וחזרה לארץ כנען? אין רעב בכל הארצות. בשביל מה אתם חוזרים? למה הקדוש ברוך הוא סתם את עיניהם ולא נתן להם לחשוב, תישאר בארץ כנען, בשביל מה אתה חוזר למצרים? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיתקיים הגזרה של בין הבתרים, ועבדו ועינו אותם, אז הקדוש ברוך הוא משיב חכמים אחור. הקדוש ברוך הוא סתם את עיניהם וליבם. למה? מצרת השעבוד, כי צריך שיהיה שעבוד ועבדו ועינו אותם. איך אני אקיים את זה? אז הקדוש ברוך הוא סתם את עיניהם. לפעמים הקדוש ברוך הוא סוגר עיניים לבן אדם. אל תעשה. למה? אני צריך גזרת מלך. ויקרבו ימי ישראל למות. ויקרבו ימי ישראל למות. תראו. הזוהר הקדוש שואל, איזה שם חשוב יותר, יעקב או ישראל? ישראל. ישראל. אתה אומר, ויחי יעקב בארץ מצרים, וכשמגיעים למיטה, אז אתה אומר, ויקרבו ימי ישראל למות. הפוך צריך להגיד, ויחי ישראל, חי, ויקרבו עם היעקב למות. זה, היעקב זה השם הפחות חשוב. ויקרבו עם ישראל למות. הפוך צריך להגיד. השם היותר חשוב, תגיד את זה על החיים, השם הפחות חשוב על המיטה. אומר הזוהר הקדוש, אומר תדע, החיים של הבן אדם זה כמו חלקיקים של פאזל. מלא מלא חלקים של פאזל, מלא. וזה כמו בית חרושת של מטבעות, שרוצים לייצר מטבעות כסף, אז יש מטבע מוכן, 10 שקלים, 5 שקלים, אבל עדיין לא יטביעו עליו את החותם. אבל זה מטבע, זה מטבע. אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, כל יום זה כמו חלק של פאזל שעדיין לא מוטבע. והאדם מטביע לפי מה שהוא. אתה יכול לעשות טוב, ואז ההטבעה טובה, והנה, השלמת עוד חלק בפאזל. השלמת עוד חלק. לפני שהאדם נפטר, אומר הזוהר הקדוש, אז כל הימים נפרטים לפניו, נפרטים והם הולכים לפני הקדוש ברוך הוא. מלא מלא חלקים של פאזל, וכמעט הפאזל מושלם. מה נשאר? עוד יום, עוד שנה. זהו, אבל רוב הפאזל כבר מושלם. מי שזכה, אז הימים שלו, זה פאזל כזה יפה, איזה תמונה יפה, איזה אור יקרות. מי שלא זכה, אז מלא חלקים מבוזבזים פה, יש פה הרבה תמונות לא מוטבעות. מלא חלקים שלא טובים. אומר הזוהר, איך צריך להגיד, יעקב אבינו כשהוא מקריב לפני הקדוש ברוך הוא את הימים שלו, איזה ימים שנכתוב פה, ימי יעקב או ימי ישראל?
עד רבה, ימי ישראל. יעקב אבינו ניצל את השנים שלו לתורה, למצוות, לחנך את הילדים שלו לתורה ומצוות. לפני שהוא נפטר, אז הוא מקריב את הימים שלו לפני השם, אומר לו, ריבונו של עולם, תראה את הפאזל שלי. תראה כמה חלקים טובים עשיתי. ויקרבו ימי ישראל למות, לא ימי יעקב. השררה, הימים של, של הטובה שעשיתי, תראה כמה הם מונחים לפניך. אני לפני שבאתי לפה, הייתי בניחום אבלים. ישבתי, היו שם עוד שני אנשים, ישב שם בן אדם רחוק, כרחוק מזרח ממערב, מכל מה שתורה ומצוות. אתה יושב ודבר חמש דקות עם בן אדם, זה כבר די ויותר בשביל להכיר את האיש ואת שיחו. אבל אתה רואה כמה אנשים רחוקים, רחוקים, בכלל לא נותנים דעתם, לא שמים לב, לא רוצים לשים לב. אנשים יכולים, כן. עכשיו יחזיר את עם ישראל, את האנשים הטועים, ילמד אותם דעת. אבל זה צריך לדעת שאנחנו, ברוך השם, שזכינו, שבראנו לכבודו ונתן לנו תורת אמת, ואנחנו קרובים, זה לא מובן מאליו. יש אנשים רחוקים, יש אנשים שקשה להם לקבל. מי שבאמת הימים שלו הם ימי ישראל, דע לך, אשריך ואשרי חלקך. כמה אדם צריך להיות מאושר שהימים שלו הם באמת ימי ישראל, שהם ימים שהם מלאים, מלאים בתפילה, מלאים בתורה, מלאים, אתה מלא. לא, איך אומרים, שבן אדם בוכה, בוכה, והם מקץ, זה הסוף שלי, מה אני אעשה? מה אתה בוכה? ויגש ויחי, תיגש להתפלל, תהיה חי. מה אתה, בן אדם לפעמים צועק, צועק. מה, זה לא הסוף, עדיין לא גמרנו. יש לך ויגש ויחי, תחיה. אבל זה ויקרבו ימי ישראל. אדם צריך להחיות, לפעמים אדם לא חושב, כמו שהסיפור עם שלמה המלך, שהוא הלך עם השמדי, כבניהו בן יהוידע הוליך את השמדי, אז הוא ראה שהשמדי צחק. שאל אותו אחר כך, בכלא, יום אחד בא לבקר אותו, ביקור בבית הכלא, אז שלמה המלך שואל את השמדי, בניהו בן יהוידע שאל את השמדי, תגיד לי, למה צחקת כשעברנו שם בדרך? אז הוא אמר לו, שראיתי איזה קוסם אחד שיושב עובד על האנשים, צוחק עליהם בעיניים. עושה להם כל מיני קוסמויות, ככה, וכאילו הוא קוסם. הוא אומר לו, ומי אמר לך באמת שהוא סתם עובד על האנשים? אז הוא אמר לו, אם הוא באמת היה קוסם אמיתי, הוא הרי מתחת הרגליים שלו יש מצבור יעלומים. אם הוא באמת קוסם אמיתי, אז הוא היה יודע על מה הוא דורך. אם הוא לא יודע על מה הוא דורך, סימן שהוא סתם שקרן, מוכר לוקשים לאנשים. לפעמים אדם דורך על יעלומים והוא לא יודע. וזה אנחנו צריכים לדעת, לגלות, להסיר את הלוט, לדעת שאנחנו דורכים על יעלומים. בן אדם שזכה להיות קרוב לארבע עמות של הלכה, להיות קרוב לתורה, להיות קרוב למצוות, לדעת מה זה שבת, מה זה שמירת שבת. אנשים חושבים שמירת שבת זה כאילו אתה המנוחה שלך, מה שאתה רוצה, באיזה אופן שאתה רוצה לנוח, תנוח. השם ישמור. אנחנו ברוך השם שיודעים מה זה. דורכים על יעלומים, צריכים לדעת מה זה היעלומים האלו. ועיני ישראל כבדו מזוקן. ויגש אותם אליו, וישק להם, ויחבק להם. ויאמר ישראל אל יוסף, ראו פניך לא פיללתי, והנה הראה אותי גם את זרעיך. כתוב שיוסף לקח את שניהם, את אפרים במינו, משמאל ישראל, ואת מנשה בשמאלו ממין ישראל, ויגש אליו. וישלח ישראל את ימינו, וישת על ראש אפרים, והוא הצעיר, ואת שמאלו על ראש מנשה, סיכל את ידיו כי מנשה הבכור. אחרי זה כתוב, וירא יוסף כי ישית אביו יד ימינו על ראש אפרים, וירע בעיניו, ויתמוך יד אביו להסיר אותם מעל ראש אפרים, על ראש מנשה. זה פלא. יוסף, כתוב, סיכל את ידיו כי מנשה הבכור. זאת אומרת, שיעקב סיכל בהשכל ודעת, יעקב יודע מה שהוא עושה. וירע בעיניו, ויתמוך יד אביו, ויאמר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שימי מנך על ראשו. תגיד לי, מה אתה חושב, שאני נולדתי היום? שאני לא יודע מה שאני עושה? מה יעקב הבין? מה יוסף הבין? מה יוסף? יעקב לא יודע, מה? יוסף לא יודע שיעקב יודע. כבדו מזוקן. עיניו כבדו מזוקן. אז אני, בתחילת השבוע, אבא שלי שאל אותי את השאלה הזאת. אז אמרתי לו, הייתי בדרך, ככה לא עיינתי בשום ספר, אמרתי לו, אני חושב, כנראה, היה חלש,
אז מי, אז הוא הניח, אז הוא אומר לי, הפוך, okay. אם הוא חלש, אז מי שקרוב אליך, תניח עליו את הידיים, תתחזק. הגעתי הבית, פתחתי ספר צרור אמור, זה של רבי אברהם סבע, אבא של חמיב של מרן הבית יוסף. הוא היה מגולי ספרד לפני 500 שנה, והוא כותב שויתמוך יד אביו להסיר אותה מעל ראש אפרים, כי הוא חשב שיעקב הניח מרוב חולשתו. הוא כותב ככה. אז מהר צלצלתי לאבא שלי, אמרתי לו, תראה, זה נכון שזה דוחק, אבל כתוב. הוא אמר לי, כן, אבל קושיה עדיין יש, זה לא מתרץ לי. טוב, אני לא מתווכח עם מה שהוא כותב, אבל צריך להבין. היום ראיתי משהו חדש. יעקב ויוסף, יעקב ויוסף, שניהם הבינו פה דבר אחד. אנחנו מבינים, יוסף אומר לאבא שלו, אבא, מנשה הוא הבכור, שים את מלך על ראשו, כאילו ככה צריך להיות. מה, אבא שלו לא ידע את זה? יוסף חשב שיעקב ידע. יעקב ידע שהבכור הוא ביד ימין. רק מה, מה שהלך פה, יוסף, יעקב אמר, כאילו כל זה עובר במחשבה של יוסף. אם אתה רוצה, אתה יוסף רוצה שאני אשים את יד ימין שלי על מנשה, אז בטח גם אתה כשהבאת אותם לפניי, אז ביד ימין תפסת את מנשה. אז עכשיו מנשה נמצא ביד שמאל שלי. אז אני צריך לעשות ככה. אז יוסף אומר לו, לא אבא, אני רשמתי את מנשה בצד שמאל שלך כדי שיהיה לך קרוב, שלא יהיה לך רחוק. כל זה יוסף חשב. לכן הוא ירע בעיניו. אז יוסף אומר לאבא שלו, אבא, נכון שמנשה בדרך כלל צריך להיות ביד ימין, אבל אני עכשיו פה תפסתי אותו בשמאל כדי שהוא יהיה קרוב אליך. הוא אומר לו, ידעתי בני, ידעתי, אני בכוונה עשיתי את זה, עשיתי את זה ביד שמאל, כי אני צריך לשים את יד ימין על ראש אפרים, כי הוא יגדל, אבל גם, גם מנשה, גם הוא יגדל, שניהם גם ברוכים יהיו להשם. מה אבל... הסיפה שעוברים? כי הוא ראה שאפרים הוא עמוד התורה. כתוב שכש... יוסף בא להזיז את הידיים לאבא שלו, המדרש אומר, אז יעקב אמר לו, ידי שגברה על שליש העולם, אתה רוצה לדחות אותה? מה הוא רצה להגיד לו בזה? רק ככה, יעקב, הוא נלחם עם המלאך, עם שרו של עשיו. למה יעקב הצליח לנצח? עשיו בא עם כוח של כיבוד אב ואם. יעקב בא עם כוח של תורה. יעקב ניצח, כי כוח של תורה זה מעל הכל, גובר על הכיבוד אב ואם שהיה לעשיו. מנשה הוא היה צמוד ליוסף, אפרים היה לומד תורה, היה לומד הרבה. אז יעקב הבין, כיבוד אב ואם ולימוד תורה, לימוד תורה עדיף. יש לי פה את מנשה ואפרים, אפרים זה לימוד תורה, אז אני שם את יד ימין שלי על אפרים. יוסף חשב כיבוד אב ואם, תראה מנשה תמיד איתי. אז יוסף בא להפריד את הידיים. אומר לו יעקב, אני כל מה שניצחתי את המלאך, זה רק בגלל שהיה לי כוח של תורה, והבנתי שהתורה זה יותר מאשר כיבוד אב ואם. אתה רוצה עכשיו שאני אשים את יד ימין שלי על ראש מנשה, אוי ואבוי לי, המלאך עכשיו יתחיל לנצח אותי. אז הוא אומר לו, ידי שגברה על שליש העולם. למה שליש העולם? כי המלאכים, העולם עומד על תורה, עבודה וגמילות חסדים. המלאכים יש להם רק עבודה. אין להם תורה ואין להם גמילות חסדים. אז הוא שליש עולם המלאך. אז אומר לו, ידי גברה על שליש העולם, על המלאך, מכוח הזה של התורה. אתה רוצה עכשיו לדחות אותה? לכן תשאיר לי, תשאיר לי, אני יודע. גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל, אבל אחיו יהיה, אחיו הקטן יהיה. אוח, כמה נוחה. אמרת לנו שהוא עשה את זה, כי זה סבבה בסדר, הוא רוצה רק להניח אותם, ואחר כך שהוא יברך הוא יחליף. פתאום שיוסף ביעקב בא לברך, אז כבר כאילו ויירע בעיניו. כי הוא חשב, יש כאלה שאומרים, בעלי התוספות, שהוא חשב שהוא שם את יד ימין, יד ימין זה חסד, יד שמאל זה דין. אז יוסף חשב ש... יעקב הולך לברך את מנשה, כאילו מצד הדין. אז אמר אדרבה, הוא מעלה אותו דרגה. כאילו הוא נותן לו יצחק, זה גבורה. הוא מעלה אותו עכשיו לברך אותו מצד הדין, לא בחסד ורחמים, מצד הדין. בבקשה.
שים את יד ימין שלך על אפרים ואת יד שמאל על מנשה ותברך. לכן זה מובן שכתוב שהוא סיכל את ידיו ויברכם, המלאך הגואל אותי, אחרי שהוא ברך והתגול הרוב בקרב הארץ, וירא יוסף כי ישית אביו יד ימינו על ראש אפרים וירע בעיניו ויתמוך יד אביו. בוקר טוב, עכשיו נזכרת? מיד כשהוא סיכל את ידיו, לפני שלושה פסוקים, סיכל את ידיו כמנשה הבכור, שמה יוסף תעצור אותו מיד, תגיד לו, אבא, זה הבכור. לא כתוב ככה, סיכל את ידיו כמנשה הבכור, ויברך את יוסף ויאמר, האלוהים אשר התהלכה אבותי לפניו, המלאך הגואל אותי, ברך אותם, אחרי שהוא ברך אותם, פתאום יוסף סיכל את, אבא, לא, מה אתה עושה? למה עכשיו אתה עושה את זה? אז אומרים בעלי התוספות, תראה, יעקב, כשהוא סיכל את ידיו, אז יוסף הבין שאבא שלי הולך לברך ביד שמאל את מנשה, מצד הדין, שמאל זה דין, יאללה, תברך אותו, בבקשה. אז טוב, אז מגיע ברכה של חסד לאפרים, ברכה של דין למנשה. אבל יוסף, אז יוסף שתק. אבל יוסף רואה שהוא מברך אותם אותה ברכה. המלאך הגואל אותי, יברך את הנערים ויקרא באותה ברכה בלי שום שינוי. אותה ברכה בלי שום שינוי, אז צריך להיות יד ימין על מנשה ויד שמאל על אפרים. אז עכשיו הוא שאומר ליוסף, בהתחלה שתק לו, כי הוא חשב שיש כוונה, אבל אחר כך הוא אומר לו, מה פתאום? בסוף כתוב שיעקב אומר, יקבצו ושמעו בני יעקב ושמעו אל ישראל אביכם. היה אומר, חכם ששון מרדכי משה, יעקב אבינו רצה לגלות להם את הקץ. מה הקץ? בית המקדש הראשון חרב בגלל עבירות, שלוש עבירות חמורות. בית המקדש השני, בגלל שנאת חינם. יעקב אמר להם, ואספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. אתם רוצים שיהיה לכם גאולה? יקבצו, יקבצו ושמעו, תתקבצו כולכם, תהיו מקובצים, תהיו מאוחדים, ואז לא יהיה לכם שנאת חינם. וכנגד החורבן של בית המקדש הראשון, שמעו אל ישראל אביכם, שמע בני מוסר אביך. אם אתם תעשו ככה, אז לא יהיה חורבנות, ואז בית המקדש השלישי ייבנה. אבל אם לא תעשו את זה, אז השם ישמור. אז באיזה זכות ייבנה בית המקדש, אם אין עדיין את הזכויות שבגללם אנחנו מניחים תפילין, תפילין של יד ותפילין של ראש. תפילין של יד כנגד הלב, תפילין של ראש כנגד המוח. בתפילין של ראש יש ארבעה בתים, תפילין של יד יש בית אחד. זה מרמז. דעותיהם של האנשים שונות, פרצופיהם שונים, גם דעותיהם שונות. זה חושב ככה, זה חושב ככה, זה חושב ככה. לחשוב, תחשוב מה שאתה רוצה. יש ארבעה בתים, כנגד המוח, הדעות שונות. בלב, שיהיה בית אחד. שיהיו כולם בית אחד, לב אחד. בלב תהיו מאוחדים. מותר לך לחשוב לא כמו השני. אף אחד לא אמר לך, אתה לא נראה כמו, מה פתאום שתחשוב כמו? נכון? אבל אל תסנא אותו. בלב תהיה אחד. זה יקבצו ושמעו בני יעקב. תהיו מקובצים, נכון. תחשוב אחרת, אבל תהיו מקובצים. כשנהיו מקובצים, אז בעזרת השם נזכה לאחרית הימים, לאחרית טובה, לבניין בית המקדש, ייבנה במהרה בימינו, אמן.